תחושת השייכות של האדם מקבלת משמעות רבה בעיקר בשלב הבגרות הצעירה שלו. צעירים במצבי סיכון הנמצאים בשלב זה בחייהם, בדרך כלל התקשו להתמודד עם צרכים אותם חווים כלל הצעירים על מנת להתקדם ולהתפתח בחיים. לשם כך הוקמה תוכנית בשבילי. תוכנית בשבילי היא שותפות בין משרדי הממשלה ובראשם משרד הרווחה, המחלקות לשירותים חברתיים בתוך הרשויות המקומיות וג'וינט השלים. השותפים חברו יחד כדי לתת מענה לצעירים וצעירות באשר הם, שיוכלו לקבל ייעוץ, ליווי ותמיכה לקראת ההתפתחות האישית שלהם והגשמת היעדים שלהם. קיים הצורך לחשוף את הצעירים לתוכנית ולנגזרות תחושת השייכות בתחומי משפחה, חברה וקריירה. בנוסף, הצורך להפיץ את תוכנית בשבילי על מנת שיותר ויותר צעירים יגיעו לקבלת סיוע. נענה על הצרכים האלו באמצעות אתר בשבילי. בכניסה לאתר, הצעיר יענה על שאלון קצר. השאלון הוא בעל 6 שאלות, והמענה עליהם באמצעות אינטראקציות שונות. דרך השאלון, הצעיר ינווט אל תחום התוכן הרלוונטי ביותר עבורו כעת, לקבלת תמיכה וסיוע לצורך הצלחתו בחיים. בסיום השאלון, הצעיר הגיע אל עמודי התוכן. בעמודי התוכן, הוא יוכל לצפות בסרטוני מבוא, לקרוא את המידע הרלוונטי ביותר עבורו, ולדפדף בין עמודי התוכן השונים הנמצאים בתפריט העליון למעלה. עמודי תוכן של משפחה, חברה וקריירה. בנוסף, הצעיר יוכל ללמוד על התוכנית דרך כפתור עלינו, הנמצא בתפריט העליון למעלה. הוא יכיר את התוכנית, את המשמעות שלה עבורו, וכך יפנה אל מרכז הצעירים הקרוב ביותר לביתו באמצעות הפרטים באתר. מתוך קבוצת צעירים שהתנסו באתר, קיבלנו תוצאות של כ-92% שימליצו לחבר או לחברה להיכנס לאתר. 94% כעת מבינים יותר כיצד תוכנית בשבילי יכולה לתרום להם, ו-90% מהם מתכוונים לפנות לתוכנית בשבילי.